שלום לכל הצופים בבית, פרשת השבוע, פרשת שמות. בפרשה שלנו הקדוש ברוך הוא פונה למשה ומתגלה אליו בסנה ומצווה אותו להיות שליח לגאול את עם ישראל מגלותם. עם ישראל נמצאים במצרים, פרעה משעבד בהם בחומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה, והקדוש ברוך הוא פונה למשה ואומר לו, משה צריך לגאול את עם ישראל. אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, אתה הוא האדם שעליו אני מטיל את התפקיד. לך ויש לך אל פרעה, והוצא את עמי בני ישראל ממצרים. משה רבינו מנסה בכל דרך להתחמק מהתפקיד שהקדוש ברוך הוא מטיל עליו. הוא טוען טענות מטענות שונות, למה הוא לא יכול ללכת? מי אני כאלך? הרי אני כבד פה וכבד לשון. פרעה לא ישמע אליי, הם לא ישמעו אליי. אלה ואחת טענות. 7 ימים הקדוש ברוך הוא מחזר אחרי משה. 7 ימים הקדוש ברוך הוא מנסה לשכנע אותו, מתחנן, מבקש, משכנע, לא יש דברים אנוכי. שום דבר לא עוזר, הקדוש ברוך הוא לא מרפה. עד שבסופו של דבר, לאחר 7 ימים, אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה ואומר לו, ואתה, לך. והוא מבטיח לו, ואני אהיה עם פיך, והורתיך אשר תדבר. כשמשה רבינו רואה שאין לו אפשרות, אין לו כבר טענות לטעון, יהיה מישהו שילך איתו, יהיה מישהו שידבר בשבילו, אבל הוא זה שצריך ללכת, אין חוכמות. הוא אומר, ריבונו של עולם, בי השם, שלך מהביד תשלח. תשלח בידי כל מי שיהיה, רק לא אני. כולם טובים יותר ממני, כולם מוצלחים יותר ממני. וייחר אף השם במשה. הקדוש ברוך הוא חורע פה, ובעצם בחרון אף הזה, הקדוש ברוך הוא מכריח את משה ללכת. מה היה באותו חרון אף? מה היה הדבר שלא השאיר למשה פתח מילות? אמר לו הקדוש ברוך הוא, דע לך, אם אין אתה גואלם, אין אחר גואלם. זאת אומרת, התיקון של העולם, התפקיד הזה מוטל עליך, אין אף אדם אחר בעולם שיוכל לקיים אותו, או לעשות אותו במקומך. משה רבינו לא יכול לעמוד כנגד כזה טיעון, כל ישראל יישארו בגלות, בגלל שאני מסרב, משה קם והולך. בואו נשאל שאלה פשוטה. אם לקדוש ברוך הוא יש כזה טיעון, למה צריך להפציר במשה 7 ימים? 7 ימים לנסות לשכנע, 7 ימים לדסקס ולטעום טיעונים שמשה יפרוך, ועוד טיעון ועוד הסבר ועוד איזושהי שלילה שמשה שולל, ואז הקדוש ברוך הוא גם על זה עונה לו. ביום הראשון, אפשר להגיד למשה, משה רבינו, עם ישראל בגלות, את זה ראית, הם סובלים, את זה ראית. דע לך, אתה האדם שצריך לגאול. אם אתה לא תגאל, אין אחר גואלם, נגמר. מה עכשיו משה רבנו יגיד? מה הוא יגיד? אני כבד פה, מה זה משנה? אין אחר גואלם. התיקון של הבריאה, מששת ימי בראשית, נקבע, אתה צריך לגאול את עם ישראל, נקודה. אז אם ככה, בזה היינו חוסכים את כל 7 ימים שהקדוש ברוך הוא מנסה לשכנע אותו. שאלה יפה, שאלה עצומה, שהמדרש נזקק לה. והמדרש אומר, ולמה היה הקדוש ברוך הוא מחזר אחרי משה ומנסה לשכנע אותו? למה הוא מראש לא אמר לו, אם לא תגאל אין אחר גואלם? שלא יהיו אומרים, מפני שהוא אלוה ובעל בעולמו, כוונה בעל בית בעולמו, עשה דברים שלא כדין. לפיכך ביקש הקדוש ברוך הוא את משה 6 ימים. עד כאן לשון המדרש. המדרש בעצם אומר, הקדוש ברוך הוא יכל לבוא מראש, ובמילים שלנו, להנחית נוקאוט. נקודה, נגמר, אתה גואל, וזהו. אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה לנקוט בדרך כוחנית. שלא יאמרו, השם הוא בעל בעולמו, הוא מנהיג העולם, הוא יכול לעשות מה שבא לו, אז הוא בא עכשיו, כפף את משה, אילץ אותו, אין חוכמות, אתה תעשה ונגמר. וברוך הוא אומר, לא. שלא יאמרו כך, אני אבוא ואשכנע, אני אבוא ואתחנן. אני אבוא ואבקש, אני אבוא ואנסה לסבר את האוזן, אני אנסה לטעון טיעונים שיביאו את משה לפעול בדרך שבה אני מעוניין. אני לא אעשה דרכים, דברים בדרך כוחנית. כשאין לי ברירה,
שבעה ימים. עם ישראל לא יכולים להמשיך להישאר בגלות במצב הזה, רק בגלל שמשה מסרב. אין ברירה, הקדוש ברוך הוא שולף את נשק יום הדין, ואומר למשה, אם זה לא אתה, הם יישארו פה, אין אחר גואלם. אבל שישה ימים, הקדוש ברוך הוא מחזר אחרי משה, בדברי שכנוע, בדברי ריצוי, שלא יאמרו שהקדוש ברוך הוא מנהיג ובעל בעולמו, והיות וכן, הוא כפה את משה ולא השאיר לו ברירה. אני חזק, משה חלש, אילצתי את משה לעשות את מה שאני מבקש. איזה מסר עצום יש כאן? איזה מוסר אנחנו מקבלים מהנהגתו זו של הקדוש ברוך הוא? פעמים רבות לבן אדם יש מעמד, פעמים רבות לבן אדם יש כוח, ובכוח הזה, במעמד הזה הוא משתמש כדי להכריח את הזולת לעשות את מה שאני מבקש. זה יהיה בדרך איום, זה יהיה בדרך הפחדה, זה יהיה בדרך אילוץ, זה יהיה על ידי שאני אולי אוריד לך במשכורת, או אפגע לך בזכויות, או... אתה תעשה את מה שאני אומר לך. אני קובע. והדברים הללו הם דברים הרסניים, הם הנהגה פגומה מאוד, שלא רק שלא מועילה, אלא מקלקלת ביותר, ועל זה היום נרצה לדבר. המסר שלנו היום מהפרשה הוא, אל תהיה חזק על חלשים. יש לך כוח, יש לך עוצמה, לא בשביל שתשתמש בה על מנת להכריח אחרים, על מנת לכפות אחרים לעשות את מה שאתה מבקש. אם הקדוש ברוך הוא לא משתמש בכוח שלו, תלמד מזה מוסר. תבין שזה לא הדרך הראויה לכפות אחרים כדי לעשות את מה שאתה רוצה. כי יכול להיות מאוד שבאופן המיידי הם יעשו את מה שביקשת. באופן המיידי הם יקיימו כי אילצת אותי. אבל בסופו של דבר, מה עשית? גרמת מרמור, גרמת אנטיגוניזם, גרמת חוסר רצון בעשייה. ואז על ידי זה, הבן אדם הזה, בהזדמנות הראשונה שהוא יוכל, ינסה לפרוק את עולך מעליו. ינסה להתמרד כנגד מה שאילצת אותו לעשות. אבל אם הוא יודע שאתה יכול לאלץ אותו, ואתה לא עושה את זה, בכל אופן אתה מבקש ממנו יפה, בכל אופן אתה בא כדל שואל על פתח, נותן לו את ההרגשה, אתה תעשה את זה מרצונך, אני לא אכפה אותך. שלח לחמך על פני המים, כי ברוב הימים תמצאנו. הוא יעריך את זה. הוא יעריך את זה שאתה פנית אליו, וניסית לקבל את ההסכמה שלו, ואת הרצון שלו, שלא נקטת בדרך כוחנית, ויום יבוא, והוא יגמול לך על זה. ורבותיי, זה יסוד לכל תחומי החיים. ומי שקולט את היסוד הזה, יש לו שינוי עצום בחשיבה. אנחנו נוטים להעריך כוח. אנחנו נוטים להעריך עוצמה. והרבה פעמים לא שמים לב שאנחנו משתמשים בעוצמה וכוח שיש בידינו, לא במקום המתאים. ולא מבינים שאנחנו הורסים יותר מאשר בונים. ואני אתן כמה דוגמאות כדי שיעזרו לנו להבין, וגם לנתב את החיים שלנו נכון יותר, על פי היסודות הללו. אני רוצה לחנך את הילדים שלו. הילד שלי זה האדם שעד גיל מסוים יש לי את השליטה הכי גדולה עליו. הוא לא יכול לעשות שום דבר בלעדיי, הוא חייב אותי, אני הקובע בבית, והילד חייב לעשות את מה שאני אומר לו. פעמים רבות, שחרון הכוח גורם לאדם שינסה לקדם את הילד שלו, ברוחניות גם כן, עם הכוחות שיש לו. אתה עכשיו לא קם מפה, עד שאתה לא מסיים ונבחן על כל מה שאני אומר לך עכשיו ללמוד, אתה תשב כאן, אתה תסיים את העמוד, ואני אבחן אותך, ורק אז אתה הולך לשחק. שינסה לעשות אחרת. הוא הרי לא יקבל ממני את מה שהוא רוצה. והרי הוא רוצה כך, הוא רוצה כך. לא אדוני, אתה תקשיב למה שאני אומר לך, ואם לא, אז אני אתן לך עונש ואני... כפית אותו על התפילה, כפית אותו על לימוד תורה, כפית אותו על אלף ואחד דברים, והוא עשה. למען האמת הוא עשה. אבל למה הוא עשה? כי אין לו ברירה. ובהזדמנות הראשונה שהוא יוכל לברוח, הוא יברח. סיפר לי יהודי, יהודי שהיום הוא אדם מבוגר. הוא אומר לי, הדבר שהכי הייתי שונא, זה ללמוד עם אבא. אבא שלו היה אדם יהודי, ירא שמיים, אבל יהודי עוד מחוץ לארץ, שלא הכיר את הטבע האנושי של הדור החדש.
הוא אומר לי, אני כל כך הייתי שונא את זה, שהיינו באמצע משחק בשכונה עם הילדים, ואבא היה אומר לי, דוד, תבוא עכשיו. אבא, עוד מעט, אבא, אנחנו באמצע משחק, אבא, שום דבר לא יעזור, תבוא עכשיו. והיה מושיב אותי לידו, ובכוח היה מכריח אותי ללמוד איתו. שנים אחרי זה לא יכלתי לפתוח ספר. לא הייתי מסוגל לפתוח ספר. זה, זה, זה בא אליי בהכרחה, בנגד רצוני, בכל כך, זה היה מרתיח אותי מחדש כל פעם. אבל מי היה להרים את הראש? זה היה בדור של הילד, לא היה מילה ליד האבא. ומה זה גרם? שבהזדמנות הראשונה, שהוא יכל לפרוק, הוא פרק הכל. שום דבר, אומר, אפילו מצווה אחת לא קיינתי, שבת, תפילין, שום דבר. בהזדמנות הראשונה הוא פרק הכל. אתה יכול להכריח את הילד שלך. זה מועיל? לכמה זמן? וגם אם זה מועיל באותו זמן שזה הועיל, ככה השם רוצה שילמדו תורה? מתוך שנאה, מתוך אנטיגוניזם, מתוך רצון לפרוק, ככה התבעת בו אהבת תורה? ככה התבעת בו רצון לקיים מצוות? שואל אותי בן אדם, כבוד הרב, הילד שלי לא רוצה ללכת לבית כנסת, אני מביא אותו, אני מאיר אותו מוקדם בבוקר, אני זה, שופך עליו מים, אני, מה הוא לא רוצה בזה, אני, מה אני לא עושה, הרב, מה אני עושה? לכפות אותו, להביא אותו בכוח, בכפייה? אמרתי לו, למה? בן כמה הילד שלך? בן 5, מה הוא חייב בתפילה? אז, רגע, אז כבוד הרב, מה? אתה תביא את הילד שלך, תגיד לו מתי אתה רוצה לבוא, ב-9, תבוא ב-9. תן לו שיגיד ברכות השחר, קריאת שמה, 18, מספיק. מה אתה מושיב אותו 3 שעות? הוא לא מסוגל לזה. זה לא בשבילו. ואתה תצליח, יכול להיות שאתה תצליח. ויכול להיות שתסתכל על הילד של השכן שלא מגיע, ואולי מגיע ל10 דקות והולך. ותסתכל עליו בסלזול. הילד שלי יושב פה כבר 3 שעות. כן, 3 שעות. 3 שנים הוא יושב? 30 שנה הוא יושב? זה חינוך שברגע הראשון, שהילד יוכל לפרוק אותו, יפרוק. רגע, נוגע, אז מה, לא אקח אותו לבית כנסת? אני לא. אמרתי לו, הילד שלי, אני אף פעם לא כפיתי אותו לבוא לבית כנסת. הילד שלי, אף פעם לא הכרחתי אותו לבוא לבית כנסת. אמרתי לו, אם אתה רוצה, תבוא, אם לא, תתפלל בבית. הוא לא חייב. והילד שלי, ילד בן 8, אומר לי, אבא, תעיר אותי לתפילה בנץ. סוכות, אבא, אני רוצה, קניתי לו לולב, אבא, בוא, תעיר אותי לתפילה בנץ. אמרתי לו, תשמע, אני מעיר אותך פעם-פעמיים, אני לא יושב 10 פעמים. לא, אבא, אם אני לא קם, תשפוך עליי מים. הילד שלי אומר לי, תשפוך עליי. אני לא שופך מים, אני לא מאיר ילדים ממים. זה לא הדרך. והאבא הוא הולך לכפות את הילד שלו, להביא אותו לבית כנסת. בכפייה שום דבר לא הולך. מושכני אחריך נרוצה. תן לילד את ההבנה, זה זכות לך לבוא לבית הכנסת. אתה תרצה תבוא, אתה לא תרצה אל תבוא. אבל אתה שתדע לך, כשאתה בא, כמה נחת רוח יש להשם יתברך. ספר לילד סיפורים שיקרבו אותו לעבודת השם. ספר לילד סיפורים שיתנו לו חשק לבוא להתפלל. אל תכריח אותו לשבת. ילד בן 5 לא מסוגל לשבת לשמוע פרשה שלמה בבית כנסת. לא, מה, אתה באת לבית כנסת בשביל לצאת? מה, אתה יושב פה 10 דקות והלכת, יצאת? הוא לא מסוגל לשבת יותר מזה. לא, מה אתה מדבר, אדוני? אני ישבתי איתו והכרחתי אותו, הוא לא קם. לא קם. כמה זמן הוא לא קם? כמה שנים הוא לא קם? אתה עוררת אצלו שנאה לבית כנסת, שנאה לתפילה, שנאה לקיום מצוות. ואני אגלה לכם סוד, זאת אחת הסיבות שרבים מבני עדות המזרח, לצערנו הילדים שלהם כאן, פרקו עול. כי באמת, בחוץ לארץ לא הייתה דרך אחרת, ילד היה חייב לעשות את מה שההורים אומרים, הוא לא יכל לסרב, ברוב המקומות כמעט גם לא היה מושג של אדם לא שומר מצוות. אז הוא היה לו לאן ללכת. הוא לא יכול לעזוב את הבית של ההורים, לאן הוא ילך. אז כל מה שההורים אומרים, את הכל הוא מקבל, אין לו הרבה ברירות. אבל כשההורים המשיכו בדרך החינוך הזאת, קם בארץ, מה שקרם זה שהילד מהר מאוד הבין שיש דרכים אחרות, ויש כאלה שלכאורה מקייפים, אז למה אני צריך לסבול? אז למה אני צריך שיכפו אותי על קיום המצוות? הוא פרק עול. ולא זו הדרך, רבותיי. מושכני אחריך נרוצה, צריך למשוך את הילד, צריך להבטיח לו פרסים, צריך לתת לו ממתקים, צריך לתת לו לפי היכולת שלו, לא להעמיס עליו יותר מדי. אל תהיה חזק על חלשים. בסופו של דבר קפיץ, כשאתה לוחץ אותו יותר מדי, הוא יקפוץ ולמרחוק. וזה חבל, כי כשהוא יקפוץ, לא יהיה לך מילה על הילד. לא תוכל לומר לו שום דבר, לא תוכל להעיר לו כלום,
הוא כבר יתחצף אליך, הוא כבר לא יקבל ממך שום דבר. וזה כי אתה חשבת שאתה חזק. אתה תשב פה, ואתה לא תקום, ואתה תלמד, ואתה... זה לא הולך ככה, זה לא הולך ככה. זה לא הדרך. הדרך היא מתוך שכנוע, מתוך אהבה, מתוך שמעוררים בילד את הרצון לקיום המצוות. ובוודאי שמדובר בתנאי שאתה שולח אותו לחינוך, שהוא חינוך תורני. חינוך לאהבת השם, לעבודת השם. אני לא מדבר במצבי שאדם שולח את הילד שלו לחינוך כפרני, ואחרי זה אומר, הנה, תראה, הוא גדל. לא כפיתי אותו, ותראה מה... לא ברור, לאן שלחת אותו. אבל כאשר אני אשלח אותו למסלול תורני, של עבודת השם, של דרך השם, ואני אתן לו את הכל מהבית, מתוך אהבה, מתוך שמחה, הוא יעשה את הדברים, ויגדל בדרך הראויה, בכיף, לא מתוך הכרח ולא מתוך אונס. ואלה דברים מפורשים ברמב״ם. הרמב״ם בפירוש המשניות למסכת סנהדרין, אומר הרמב״ם, דע לך שנער קטן, כאשר מביאים אותו אל המלמד ללמד אותו תורה, זה הטוב הכי גדול לו. אין יותר טוב מזה מללמד אותו תורה. אבל הילד, אומר הרמב״ם, למיעוט שניו וחולשת שכלו, מה לעשות? הוא עוד ילד, הוא לא מבין שזה באמת טוב לו. הוא לא מבין שאתה מעניק לו את הדבר הכי יקר שיכול להיות. ואז, אומר הרמב״ם, יצטרך המחנך, המלמד, למשוך אותו ולזרז אותו בדברים שהוא כן מבין. מה הוא כן מבין? כיף לי, ביס לי, פסק זמן. זה הוא כן מבין, זה הוא מבין טוב. תבוא, שב עם אבא, תלמד 20 דקות, אבא ייתן לך כך וכך. את קבל מאבא כך וכך. הילד בא, אבא מתי? אבא, אנחנו נראים שבת ללמוד? למה? כי כשאני לומד עם אבא, אז אבא נותן לי, אז אבא... זה בכיף, יצרת התניה, לימוד תורה, שוקולד. זה מה שמתחבר אצל הילד. ולא לימוד תורה, קפדנות, אני כבר לא מדבר על מכות, עונשים, הערות עוקצניות. זה התניה שאתה רוצה ליצור אצלו. אתה תאבד אותו מהר מאוד. אומר הרמב״ם, הדרך היא לתת לו לפי היכולת שלו, לפי ההבנה שלו. כשהוא גודל יותר, אז מבטיחים דברים יותר חשובים, יותר טובים.